בתי החולים של הדסה מטפלים באוכלוסייה מגוונת ורב לשונית. המפגש של הצוותים הרפואיים עם דוברי ערבית או רוסית הוא חלק מהשגרה בחדר המיון ובמחלקות הישפוז. המציאות היומיומית ומחקרים שנעשו בתחום מלמדים שפערי השפה בין מטפל ומטופל עלולים לפגוע באיכות הטיפול הרפואי. קשה להם להסביר קודם כל מה כואב להם, למה הם הגיעו בכלל לבית חולים. ברגע שיש מישהו שמבין את השפה שלו ואת התרבות שלו, אז הוא פתאום זה חצי מהעולם, חצי דרך כבר יש לו. שירות חדש, בשפתך, שבהדסה הר הצופים, מציע מתורגמנים רפואיים שמגשרים על פערי השפה ומאפשרים מתן טיפול מיטבי לכולם. למה הם באו לרופא בהתחלה? לרופא בקופת חולים. ليش رحت عند الدكتور لكوبات هولين شو المشكله יש له استما متورجمنين شو عذرين لنا انهم مكرين تا تا سبا كسفات ام بامت كلتين ات كل البرتين الكتانين ات كل الدكويات ش نحن اربع بايم مفسفسين و وزي بن موزر لنا بامت لاجي على الافخانه النخونه كشيش صرخ بترجوم المخلقه يصرت كشر ومترجمان دوبر الصفه مجيا شروط الترجوم אינו כרוך בתשלום, וחיוני מאוד עבור רבים. אני, יש לי ידע די רחב בשפות, אז את פה אני יכולה לעזור. זה לדעתי מאוד חשוב, דווקא מכיוון שזה המצב שבן אדם מאוד רגיש. ומאוד חשוב לו שידברו איתו באותה שפה, שהוא יבין עד פרט האחרון במה מדובר. עשרות המתורגמנים שמעמיד השירות פועלים בהתנדבות, לאחר שעברו קורס מקצועי והוכשרו לתפקיד. לימדו החל ממונחים רפואיים בשפות השונות ועד לכללי אתיקה וסודיות, כללים בתרגום נכון ומתורגמנות נאמנה. מדובר בקבוצה מדהימה, כולם מתנדבים אשר הגיעו מרצון טוב, מורכבת בעצם ממגוון מאוד מאוד מעניין. יש לנו מגוון של גילאים בין 20 ל-80, יש לנו כמובן נשים וגברים. פרויקט בשפתך זוכה להצלחה רבה. פערי השפה צומצמו והחולה משתחרר מבית החולים כשהוא מבין את מצבו ואת ההנחיות להמשך טיפול. הפרויקט מתאפשר הודות לתרומה ולמעורבות פעילה של קרן ירושלים, סיוע של המרכז הבין תרבותי בהכשרת המתורגמנים, ועזרה של ארגוני מתנדבים נוספים.